הלוח הסורי הוא זז קצת יותר מהר. והמשמעות היא שמתחיל להיפתח, בין שתי הלוחות האלה מתחיל להיווצר רווח כלשהו. ומה לעשות, גם השבר, כשנוצר השבר בין שתי הלוחות האלה, הוא לא נוצר שבר ישיר, אלא נוצר שבר בזיגזג. שמה שזה יוצר, זה יוצר כמה דברים. אחד, בגלל שזה זיגזג, ואנחנו רואים את הפתיחה, אז נפתחים כל מיני קעים וימות. אז לנו נפתחו שלוש ימות. אחת זה ים המלח, המקום הכי עמוק, אוקיי? אחר כך יש את ים המלח, סליחה, את הכנרת, אוקיי? והיה לנו את עמק החולה שאנחנו רואים פה מתחתנו, אוקיי? שעכשיו אנחנו רואים אותו יחסית יבש, אבל אם היינו באים פה לפני הייבוש בשנות ה-50, רוב העמק, לא כל העמק, היה מלא במים, אוקיי? ואלה נוצרו שלושת ימות. מה עוד הדבר הזה יצר? שתחשבו שאם יש זיק הפוך, כי פה יש זיק שהוא נפתח, ואז נוצר הימה. אבל אם הוא הפוך והוא דוחף אחד את השני, זה יוצר התרוממות הרים. איזה הר אנחנו מכירים גבוה שנוצר לנו? החרמון. החרמון נוצר בעקבות הבקע הזה. גם הגילה, דרך אגב, שנמצא בשטח ירדן, נוצר עקב דחיפה של אותו הזיק הזה שיש בין שתי הלוחות. עכשיו החולה הוא אחד הימות. אם היינו באים לפה בשנות ה-50, לא היינו יכולים לנסוע על כביש 50. אם הייתם עושים לעשות בעבר את הדרך מראש פינה למטולה למשל, זה הייתם צריכים לעלות על מרגלות הר רכס נפתלי, שהייתה דרך מאוד קשה, והיה לוקח לכם כמעט יום שלם להגיע למטולה. כן, זו דרך הייתה מאוד קשה, היו שודדים, זה כאילו הייתה דרך. הרבה חבר'ה שהיו מגיעים למשל מחיפה והיו רוצים להגיע למטולה, הם היו מעדיפים לעלות על אונייה בנמל, לנסוע ללבנון ולחזור עם סוס למטולה. זו הייתה הדרך, אוקיי, בשנות ה-50. בן גוריון במסגרת הרעיונות שלו שצריך פרויקטים לאומיים בשביל לאחד את העם למדינה החדשה, הוא מייבש את החולה. בשנת 54 הם מסיימים את זה. אבל רק שנבין, החולה היא לא הייתה, כמו שאמרתי, לא שהיינו באים לפה רואים את כל העמק צף, היה רק שליש מלא מים, שליש ביצה, ושליש כשהיו גשמים מאוד מאוד חזקים, זה היה עושה גם ביצתי. אוקיי, אבל רוב הזמן שליש היה יבש, שליש היה 10 סנטימטר מים ביצתים, ושליש היה 1.5 מטר עד 2 מטר של מים. החליט לייבש, הירוקים כבר אז יצאו כנגד אותו ההחלטה, כי הם הבינו שזה הולך לפגוע. בסופו של דבר, אחרי שייבשו ועבר זמן, הם הבינו שהם צדקו. ולמה הם צדקו? כי הטבע, מה שנקרא, יש לו את החוכמה שלו, ואנחנו כשאדם מתערב, בדרך כלל אנחנו עושים טעויות. החולה, התפקיד שלו בעיקר, הוא שימש כסוג של מסננת למה שמגיע לכנרת. אוקיי, אם הייתם שוב מגיעים בשנות ה-50 לכנרת, המים היו צלולים. תגיעו היום לכנרת, המים נראים קצת אחורים. כי האדמה שפינינו פה את המים שהיו, אדמת שיש פה בחולה, היא אדמה קלה שאפה עם הרוח, ואין מה שיסנן גם את כל הלכלוך שמגיע לכנרת, כולל האדמה הזאת, וזה מאחיר את המים. האדמה הזאת מגיעה לנחל הירדן, ושמגיעה בסופו של דבר לכנרת. אז זו הייתה, מבחינת הטבע, זו הייתה טעות. גם נוסיף לזה שהמון מינים של חיות וצמחים נעלמו לנו שהיו ייחודים פה למקום הזה. בעקבות הדבר הזה, הירוקים, סליחה, מחליטים, אלה שהתנגדו, להקים פעם ראשונה את השמורה ומקימים את שמורת החולה. זו הייתה שמורה... הם חשבו לגדל שם. הם גידלו, הם פתחו... אדמת קבול הייתה... נכון, אדמת הקבול הזאת שאמרתי, זאת שאפה ומגיעה לכנרת, היא גם נשרפת, היא לא פוריה, גם התברר שמבחינת חקלאות היא לא משהו. כי בין היתר רצו ליצור חקלאות. במקום שהיה ביצה, זה המקום הכי גרוע לקיים חקלאות, כי זה, כמו שאמרתם, זה אדמת קבול שהיא לא מתאימה. אבל אותה אדמת קבול היא זאת שגם מגיעה לכנרת ומזהמת אותה, מה שלא היה מגיע כשהיה את החולה. אבל מה שכן, פתחו, אותם ירוקים מקימים את שמורת החולה, הם מחליטים להשאיר איזה פיסה קטנה של צמחייה וחיות שהיו בימים שהייתה החולה, אוקיי? שהיה אגם. וזו בעצם השמורה הראשונה שמוקמת בארץ ישראל, מוקם אז רשות הטבע והגנים בעקבות. אז יש לנו מכיוון דרום, כי אנשים מאוד, הרבה פעמים מתבלבלים, זו השמורה. אם ניסע צפונה, יש עוד אגם, שזה אגם.